הקריה האקדמית אונו, סטודנטיות וסטודנטים. אני, זה הפעם השנייה שהייתי בקמפוס שלכם, לא באותו עולם, ואני שמח לבוא לדבר על המשק הישראלי, משום שכמו שאומרים כל פעם, זה זמן מאוד מעניין לחשוב על מה קורה במשק. גם במשק הישראלי, גם במשק העולמי. שם ההרצאה זה המשק ישראל והכלכלה העולמית. אנחנו צריכים להבין שאנחנו משק מאוד קטן ומאוד פתוח, ושאנחנו מושפעים בגדול ממה שקורה בחו"ל, גם ביחס לייצוא. אנחנו מייצאים 40% של התמ"ג שלנו, אז זאת אומרת שלחלק גדול של מה שאנחנו מייצרים אנחנו סומכים או מוכרים לשווקים בחו"ל, אז אנחנו תלויים במה שקורה במשקים העולמיים. מעבר לזה, ורואים את זה כל יום במדיניות מוניטרית, שיעורי ריבית בישראל מושפעים ממה שקורה בחו"ל, ושער החליפין מושפע ממה שקורה בחו"ל, ורואים את זה כל יום במובן שאם לו אנחנו היינו מעלים את הריבית של מדינת ישראל או של בנק ישראל בהרבה, אז כסף היה מגיע מכל העולם, וכשכסף מגיע מהעולם זה מגיע למשק דרך שוק המתח, וזה גורם לאיסוף. אז בכל דבר שחשוב למשק שלנו יש השפעה חשובה וגדולה מחו"ל. אז הרצאה על מצב המשק צריכה להתחיל מהמצב במשק העולמי, ואני אתחיל משם. אם אני לוחץ בכיוון הנכון, אני לא יודע. עכשיו? אוקיי. טוב, אני אתחיל לספר לכם מה תראו במסך כשזה ירד. מה שיש לנו במשק העולמי עכשיו, יש תחזיות שנציג במסך עוד מעט, שצמח ב-2012 בשיעור מאוד קרוב למה שבדרך כלל נחשב כמיתון עולמי, זה 3%. נחשב כמיתון במשק העולמי. צמיחה היה 3.2%. הציפייה והציפיות כאן הם של קרן המטבע, זה לצמיחה של 3.5% ב-2013. זה לא גדול, זה לא שיפור משמעותי, ואחרי הבחירות אתמול או שלשום באיטליה הם היו אולי מורידים את זה אפילו קצת לרמה שהיה ב-2012. מה שהכי חשוב לייצוא של מדינת ישראל זה שיעור הצמיחה של הסחר העולמי. לפני המשבר הגדול חשבנו על צמיחה של 7% בסחר עולמי כפחות או יותר הממוצע, שנה ממוצעת. מה שרואים כאן זה שסחר עולמי גדל בפחות מ-3% ב-2012, זה לא נס שזה לא היה שנה טובה לייצוא ישראלי, ואם 7% היה הממוצע לפני המשבר הגדול, אנחנו לא נגיע קרוב לשם
אפילו ב-2014 לפי התחזיות. זאת אומרת, משק עולמי חלש, באירופה שנתיים של מיתון עם צמיחה שלילית והתאוששות מאוד מאוד איטית ב-2014. ארצות הברית מבין המדינות המערביות, המשקים המערביים המובילים, במצב הכי טוב, ומצפים לצמיחה יותר מהר. 3% זה פחות או יותר מה שנחשב הצמיחה הפוטנציאלית של ארצות הברית. בשווקים, במדינות המתעוררות והמתפתחות, הצמיחה הייתה הרבה יותר גבוהה, צפויה להמשיך לעלות בקצב איטי. אז הרקע לצמיחה במשק הישראלי לא כל כך מצוין. ביחס למשק הישראלי, היה לנו שנים מצוינות בין אמצע 2003 עד 2010, אפילו עד 2011. בממוצע הצמיחה הייתה קרובה ל-5%. מאמצע 2003 עד לכאן, עד לאמצע 2011. זאת אומרת, לשמונה שנים האלה, הממוצע, למרות המיתון העולמי, היה קרוב ל-5%. ואנחנו משק, אנחנו לא מוכנים להכיר בזה, אבל אנחנו משק יחסית עשיר. אנחנו יודעים שאנחנו מאוד עניים וסובלים וזה קשה, וכולי, אבל בהשוואה בינלאומית זה משק שברמת הכנסה גבוהה. ככלל, שיעור הצמיחה של משק יורד כל עוד שהמשק מתפתח. וזה יוצא מן הכלל. היה צמיחה יותר איטית ב-2012, אני לא הרגשתי כל כך טוב לגבי 3.2% צמיחה, אבל כל פעם שדיברתי עם עמיתים מחול, הם שאלו אותי על מה אתה מתלונן. היינו שמחים להגיע ל-3%. אז אנחנו, כמו שר האוצר אומר מפעם לפעם, אנחנו לא בעצם צמחנו הכי מהר בין המדינות, בין המשקים המערביים, אבל היינו אצל הגבוהים. אנחנו מצפים לצמיחה של 3.8% בשנה הבאה, בשנה הזאת, יש בזה חלק חשוב שנובע מתחילת ייצור הגז מקידוח תמר, שיתחיל להגיע למשק בערך באמצע, ביוני-יולי. זה לפחות הצפי. זה יוסיף 1% לתמ"ג ב-2013, לפי החישובים של הלמ"ס. אז זו השפעה יחסית גדולה. יש סיבה טכנית שזה בעצם מגזים קצת. אני לא רוצה להיכנס לסיבה הטכנית הזאת. זה מסובך ורק יבזבז זמן וזה יגנוב מהמורים שלכם שאלה לבחינות. למרות העובדה שב-2014 יהיה יותר נקבל מתמר לפי התוכניות יותר גז, בעצם זה יתרום פחות לרמת התמ"ג של המשק ממה שזה לפי הנתונים כאן יתרום השנה. בכל זאת, זה מצב לא רע. יש עוד היבט מאוד מעניין של המשק הישראלי, וזה דבר שבעצם רמת האבטלה אצלנו ללא מעט שנים המשיכה לרדת. קשה מאוד
למדוד את שיעור האבטלה אצלנו, משום שהלמ"ס שינה את מסגרת המדידה בתחילת 2012, ואנחנו עוד לא יודעים איך להשוות בין השנה ומה שקרה לפני, בשנים הקודמות. אנחנו לפעמים משתמשים באבטלה בגילאים 25 עד 64, משום ששם זה יותר רציף הסדרה, ושם האבטלה המשיכה לרדת עד הרביע האחרון של 2012, ואנחנו מדינה עם אבטלה ביחס לכל המדינות, כולל מדינות שנחשבות כמאוד מוצלחות, כמו פינלנד, האבטלה אצלנו יותר נמוכה ממה שיש אצלם, ולאיזושהי סיבה אני לא רואה ארצות הברית, אבל ארצות הברית זה בדיוק ברמה הזאת בעצם. אז אתם רואים משק די מוצלח. אז זה נכון כלפי המצב המקרו, זאת אומרת המצב הנוכחי, אבל מה שאני רוצה להגיד במשך ההרצאה הזאת, ואני צריך קצת להזדרז, זה ש המצב הנוכחי, המצב המקרו של המשק, בעצם טוב מאוד. חוץ מהיבט אחד, וזה התקציב. אבל בכל תחום אחר זה טוב. אבל המצב, אבל יש לנו אתגרים רציניים לטווח הארוך, ולפעמים קוראים לאתגרים בעיות. אז אני רוצה בסוף, רק כדי שלא תצאו מכאן יותר מדי אופטימיים, להתייחס לכמה בעיות שנצטרך לטפל בהם בטווח היותר ארוך. עכשיו אני מגיע למצב התקציב של המדינה, ורוצה שנתחיל עם הגירעון של הממשלה. רואים כאן הישג מאוד מאוד חשוב שהתחיל ב-2003 והמשיך עד 2007, כשבעצם התקציב היה פחות או יותר מאוזן. למה פחות או יותר מאוזן? משום שהאוצר יכול להזיז כסף קצת בין שנים, והם לא רצו שנחשוב שאנחנו במצב יותר מדי טוב, זאת אומרת לגמרי מאוזן. אבל זה מה שקרה. זה תוצאה של התוכנית המאוד אמיצה ומאוד נחושה ששר האוצר דאז בנימין נתניהו גיבש עם תמיכה מלאה מראש הממשלה. וזה גרם לירידה מהירה בגירעון של הממשלה. אז הגיע המשבר הגדול. היה לנו ב-2008 בעצם כבר שיעור הצמיחה בעולמי התחיל לרדת כבר ב-2008. בסוף 2008, בספטמבר, קרה Lehman Brothers, ונכנסנו, העולם נכנס למיתון הגדול. וב-2009 חזרנו לרמת גירעון מאוד קרוב לזה. וזה היה תוצאה של הירידה בשיעור הצמיחה של המשק, וזה היה צפוי. קיוו אז שאחרי המיתון בארץ, זה לא היה אחרי המיתון בעולם, נעשה משהו עם צורה מאוד דומה למה שקרה כאן. אז התחלנו טוב, משם לשם, מאוד דומה למה שקרה משם לשם. אבל ב-2011 זה כבר הפך להיות יותר קשה, ב-2012 הרבה יותר קשה. אז אנחנו רחוק עכשיו מהמסלול שקיווינו
שנוכל להגיע אליו, ושמה זה היה אמור להיות 2% ל-2012, וזה היה פי 2 הגירעון שם. אז יש כל מיני ויכוחים, מי אחראי? טוב, מי אחראי לגירעון? בעיקר המשק, משום שזה צמח יותר איטי ממה שהיה צפוי. מעבר לזה, היה בתחילת 2011, גם האוצר היה להם תחזית לכמה מיסים הם יקבלו, זה היה מאוד אופטימי בדיעבד. אנחנו לא חשבנו, אנחנו בנק ישראל, לא חשבנו בתחילת 2011 שזה היה מוגזם, זה רק בדיעבד שאנחנו יודעים שזה היה מוגזם ויש סיבות לזה. מעבר לזה, היה ב-2012 ירידה בשיעור הצמיחה, ב-2011 זה היה 4.6 נדמה לי, הצמיחה, כאן זה היה קרוב ל-3%, הצמיחה היותר איטית תרם לזה גם, והיה לפעם ראשונה בהמון שנים הממשלה הוציאה יותר כסף ממה שהיא תכננה לעשות. אז כל הדברים האלו גרמו לגירעון מאוד גדולה. עכשיו אני רוצה להסביר למה זה גירעון מסוכן. אם נחשוב על שיעור האבטלה, אנחנו מאוד קרובים לתעסוקה מלאה. אז אני מניח שלמדתם כלכלה, אתם מכירים את מה שנקרא באנגלית ה-full employment deficit. זאת אומרת, או ה-full employment budget. צריכים למדוד את התקציב, תוצאות התקציב, לפי רמת הפעילות במשק. אם המשק בתעסוקה מלאה, אז אתה מקבל את כמות התקבולים, פחות או יותר, שהמשק יכול לתת לך. וזאת אומרת שאם יהיה מיתון בקרוב, מה עשיתי עם אם יהיה מיתון, אז נתחיל מגירעון של 4.2. ורואים מה המיתון עשה כאן. זה הוסיף 5% של התמ"ג לגירעון. אם משהו דומה יקרה, אם יש מיתון, אז נהיה בבעיה גדולה. הרבה יותר גדולה מהבעיה שהיה כאן, וכאן הצטרכנו ללכת לארצות הברית ולשאול אותם האם הערבויות שהם נתנו למדינת ישראל לגייס כסף ממשיכים בפועל. והתשובה הייתה כן. אז יהיה מאוד מסוכן, אז אנחנו צריכים לטפל במצב זה. מעבר לזה, היה לנו את התקציב הדו-שנתי, ואחרי שבדקו את הנתונים וכל ההתחייבויות שהממשלה לקחה לעצמה עד 2000, בשנתיים האחרונות, כשהתחלנו לבדוק את התקציב ל-2013, גילינו שהיה עלייה בהתחייבויות של הממשלה של 10% ריאלי ביחס למה שקרה ב-2012. אז עלייה של 10% ריאלי בהוצאות הממשלה זה עלייה מאוד מאוד גבוהה במשק שצומח ב-3%. זה בעיה גדולה. מעבר לזה יש לנו מגבלה על הוצאות ממשלתיות ועל שיעור הגידול של הוצאות הממשלתיות, והמגבלה ל-2013 זה 5% ולא 10%. אז לפי ההחלטות שהממשלה קיבלה לפני כמה שנים, אנחנו היינו המקסימום שהממשלה יכלה לפי החוק להוציא, זה 5% יותר.
התחייבויות 10%, אז צריכים קיצוץ של 5%. כאן אנחנו נכנסים לבעיות של מה האפס וכל מיני דברים. אני רוצה רק להגיד, אם הממשלה תצליח להוריד את ההוצאות בחמישה ההוצאות שהם כבר התחייבו להם, התחייבו להם ב5%, המצב יהיה שיש גידול גדול של 5% בהוצאות הממשלה. אז אנחנו צריכים לקצץ כדי להגדיל את ההוצאות של הממשלה בקצב שעקבי עם החוק. אנחנו גם חושבים שכדי לעמוד ביעד הגירעון של 3% של הממשלה קבע, שהם יצטרכו איכשהו להגדיל את ההוצאות של, סליחה, את התקבולים שלהם בערך 6 מיליארד שקל. ואין הרבה דרכים בהן לעשות את זה, והדרך יהיה משהו ביחס למיסים. אז אנחנו מדברים עכשיו על תקציב מאוד מאוד, יש כל מיני דברים, מילים שמשתמשים בהם, גרזן וכל מיני דברים מסוג זה. ומה יהיה בסוף? עלייה של 5% ואולי עלייה במיסים. בעצם, לפי איך שכותבים בספרים, זה יהיה תקציב שבגבול מרסן שבערך לא יתרום הרבה, זה לא ייתן דחיפה לצמיחה, משום שיש שם 5% עלייה בהוצאות וירידה של 6 מיליארד. אגב, השנה המשק הישראלי עוזר לכולם שלא טובים בחשבון. התמ"ג יהיה בערך טריליון שקל. אז מי שרוצה לדעת איזה אחוז של התמ"ג, 6 מיליארד, אז זה 0.6. אז יהיה לנו עלייה של פחות מאחוז של התמ"ג במיסים, 0.6% של התמ"ג במיסים, ועלייה של 5% של ההוצאות של הממשלה, והם בערך 40%, אז זה 2% של התמ"ג בהוצאות. זה תקציב שקצת לא מרסן, אלא תקציב קצת, איך אומרים, מרחיב. אז יהיה לנו, אחרי כל הקיצוצים וכל הרעש וכל התלונות וכל הקושי, יהיה לנו תקציב שקצת מרחיב ב-2013. אז מבחינת מצב המשק, אני מרגיש נוח עם דבר כזה. לא הייתי רוצה תקציב שמאוד מרסן, משום שיש סימני שאלה לגבי צמיחה ברביע האחרון, ומה שקורה במשק. אז אנחנו לא רוצים לחשוב שנצטרך לנקוט בצעדים מאוד חזקים, שליליים, בצד התקציב, ולא נצטרך לעשות את זה. זאת לא אומרת שזה יהיה קל. אני יכול להגיד, טוב, הם צריכים להוריד 5% מההוצאות וכו'. קל להגיד את זה כאן. אז החבר'ה שיושבים באוצר וצריכים לעבור על כל שקל ולהחליט איפה לקצץ, זה תמיד לא קל למצוא את המקום הנכון לקצץ. זה תמיד הרבה יותר קל למצוא את המקום להגדיל, אבל זה לא אופציה השנה. אז זה בעיה פוליטית. התוצאה תהיה מבחינת המשק בסדר ולא מדיניות פיסקלית מרסנת. עכשיו, אני מבזבז זמן כאן, אני מבין שאין לי הרבה זמן, אז רק לדבר קצת על מדיניות מוניטרית.
סליחה, מה שקורה אצלנו עכשיו זה היחס חוב תמ"ג של מדינת ישראל. זה היה בערך 100% ב-2003. הצליחו להוריד את זה לפחות מ-80%, ומאז זה מסתובב בסביבה 80, ולאחרונה ירד ל-73. צריכים להבין שחלק של החוב שלנו זה חוב דולרי, וכשיש ייסוף של השקל, ערך החוב החיצוני במונחים של שקלים יורד. אז זה מסביר חלק של מה שקרה כאן. מה עכשיו? מדיניות מוניטרית. אז מה אנחנו עושים? טוב, היעד האינפלציה זה בין 1% ל-3%. אז אתם רואים שסך הכל בנק ישראל מצליחה להסתובב סביב היעד, אבל לא נמצא רוב הזמן בתוך היעד. בממוצע היינו מאוד קרוב ל-2% במשך התקופה הזאת, 2% זה אמצע היעד, וזה השיעור האינפלציה הממוצע שהיה לנו לאחרונה. כאן יש לנו את ריבית בנק ישראל, וכאן יש לנו את האינפלציה ב-12 החודשים האחרונים. האינפלציה ב-12 החודשים האחרונים ב-1.5, ריבית בנק ישראל ב-1.75, המסך לא לגמרי שטוח, אז זה נראה כאילו שזה יורד, אבל יורד מתחת כן, זה נכון, זה 1.75 מתחת מתחת לאמצע היעד שזה 2%. אז ברגע זה האינפלציה, הציפיות לאינפלציה, הריבית הם כולם במקום נוח, ויש אלו שאומרים אין להיות מוטרד מאינפלציה. אין רגע שמותר להגיד את זה. בן אדם שאומר שאתה לא צריך להיות מודאג מהאינפלציה, יתחיל עוד מעט יצטרך להתחיל לטפל באינפלציה. אז אנחנו בודקים את הסימנים זכוכית מגדלה כל הזמן, אבל לא רואים הרבה סימנים עכשיו שתהיה עלייה באינפלציה, אבל מי יודע מה דברים קורים. אני תמיד זוכר את מי שפעם היה ראש ממשלת אנגליה, הרולד מקמילן, לפני שכל הסטודנטים נולדו, אפילו חלק מהמורים. אז שאלו אותו ממה הוא מוטרד, אז הוא אמר, אני מוטרד מאירועים. אני גם מוטרד מאירועים. משהו יקרה, זה אני יודע. לא יודע מה זה יהיה, אני מסתכל לשם, משהו מגיע משם. ואם אתה בנקאי מרכזי ולא חושד בכל דבר, אז לא תצליח. אתה צריך לדעת שהם באים לעשות לך משהו, ותפקידך להיות מוכן לטפל במה שהם מתכוונים לעשות. מי הם? אני לא יודע. הם האנשים שגורמים לאירועים לא כל כך חיוביים לקרות. ביחס למדיניות הריבית של בנק ישראל יש דיונים שממשיכים כל הזמן. האם היינו צריכים להעלות את הריבית כדי לטפל בבעיית מחירי הדירות? זה דיון מאוד יפה, כאילו שהריבית משפיע רק על מחירי הדיור. הריבית משפיע על כל המשק, משפיע על שער החליפין, משפיע על רמת ההשקעות. אם נתחיל בשלב שהצמיחה נמוכה, ויש סימני שאלה עליו, ושכדי לטפל בבעיות מחירי הדירות, אנחנו צריכים להעלות את הריבית, נגרום לייסוף, נגרום לצמיחה יותר נמוכה, אז זה התחלופה שאנחנו צריכים לחשוב עליו כל הזמן. מעבר לזה,
יש בעיה במה שקורה בשוק הדיור עכשיו, וזה הבעיה של היצע. סליחה, היצע. אז אנחנו עובדים בצד הביקוש לדירות. זאת אומרת, אנחנו יכולים לגרום למשכנתאות לעלות יותר או לעלות פחות. זה משפיע על כמה אנשים ירצו לקנות. התיאוריה שאני למדתי כשהייתי סטודנט, היה שמה שקורה בשוק הדיור, אנשים רוצים לקנות, יש פיגור בבנייה, אז בהתחלה המחירים עולים, אז המחירים עלו, אז הקבלנים מתחילים לבנות, וכשהם בונים, אז המחירים מתחילים לרדת. וזה מייצב את השוק. חוץ משאצלנו יש בעיות בשיווק קרקע ובשיווק בהתחלת בנייה. ולא היה תגובה של היצע, היה ממש תגובה של היצע. שיעור הבנייה לפני, ב-2007, היה מתחת ל-30,000 יחידות לשנה. זה עלה ל-44,000, זה עלייה של 50%, לא רע בכלל. היו יותר, יש יותר דירות כתוצאה מהעלייה במחירים, ועכשיו זה בקצב פחות או יותר של 40,000, אבל יש פחות, המדינה משווקת פחות קרקע עכשיו, ושיעור הבנייה ירד. אז השאלה, ואם אתה מדבר עם ממי, הרשות, מנהל מקרקעי ישראל, כשאתה מדבר איתם, הם אומרים, זה בעיה לא אצלנו, אנחנו לא ישווק עד שהקרקע שאנחנו מתכוונים למכור, מקבל אישורים לבנייה. והבעיה נמצא שמה, ברשויות המקומיות. אז יכול להיות, אני לא מכיר את השוק מספיק טוב. היו ניסיונות לזרז את התהליך של שחרור קרקע ואישור זכויות בנייה, אבל הם לא הצליחו, וזה חלק חשוב של מה שצריכים לעשות כדי לטפל בבעיה הזאת. מה שלא נוכל לעשות זה להשתמש בכלי הריבית, שזה כלי לכל המשק, רק לטפל בבעיית הדיור, והדרך באה לטפל בבעיית הדיור, זה מתייחס יותר בצד ההיצע ממה שזה מתייחס ל ביקוש, ושמה בביקוש יש לנו השפעה. אז אנשים אומרים לי, אתם לקחתם על עצמכם יותר מדי אחריות לבעיית הדיור. טוב, יש תמיד, ועכשיו זה סיפור בפוליטיקל אקונומי, יש תמיד בעיה בזה. אז בכל מיני, אני אדבר עכשיו על ארצות הברית. יש ביקורת על בננקי, שהוא עושה את הכל שהוא יכול, והוא עושה המון, כדי לגרום למשק להתחיל לצמוח. הם אומרים, דרך זאת הוא משחרר את הפוליטיקאים להתנהג באופן לא אחראי. לו הוא היה אומר, אני לא עושה את זה, זה לא תפקידי, זה אתם, ששומרים על התקציב, אתם צריכים לעשות את זה. טוב, זה איזה משחק שאני מבין אותו כשכותבים את זה על בנייר, משחק של בתורת המשחקים או משהו, משחק יפה, אבל אתה מתייחס לבעיות של אנשים. וכשמישהו אומר, יש לי את הכלי הזה, אבל אני לא אשתמש מזה משום שהם לא עושים מה שהם צריכים לעשות. יפה, אבל אני לא הייתי רוצה לגרום נזק לכל האוכלוסייה כדי ללמד לפוליטיקאים להתנהג באופן יותר טוב. הם לא בדיוק ירשמו מזה.
הם פשוט יתחילו לצעוק יותר חזק, בקול יותר רם. אז זה בעיה. אנחנו עושים מה שאנחנו יכולים, הממשלה צריכה גם לטפל בבעיה במקור, וזה עניין של יכולת הקבלנים לבנות כדי לטפל בביקוש. עכשיו דיברתי יותר מדי, אז אני עובר מהר מאוד על אתגרים. ואני רוצה להתייחס לארבעה אתגרים שעומדים לפני המשק הישראלי היום ושעמדו לפני המשק הישראלי מזמן. והראשון זה עוני. העוני אצלנו מאוד לא פשוט, משום שהעוני נמצא בעיקר, אבל לא רק, בשתי אוכלוסיות, החרדים והערבים. אם אתה מסתכל, שלושה מבין הארבעה איורים כאן, רואים שלפי גודל המשפחה, אתה רואה מה שהיית מצפה ביחס לעוני, שהעוני הכי נמוך עם משפחות של עם שתיים עד ארבעה אנשים בתוך המשפחה, ושהעוני עולה כל עוד שהמשפחות יותר גדולות. לפי השכלה, ראש משק הבית, מה שהיית מצפה במיוחד בחדר הזה, שכל עוד שיש לך יותר חינוך, ההכנסה בממוצע יותר גבוהה. מה אם לפי מספר המפרנסים, אם יש שני אנשים בתוך המשפחה שעובדים, שיעור העוני במשפחה הזאת מאוד נמוך. כאן יש לנו משהו שיוצא מן הכלל. שיעור העוני אצל החרדים ב-2010 הגיע ל-60%. שיעור העוני אצל הערבים הגיע לבערך 57%. אצל שאר האוכלוסייה זה קצת מעל 10%. ואנחנו יודעים שיש בעיות מסוימות בשתי האוכלוסיות האלה. אצל החרדים לא בדיוק בטוח מה המספר, אבל בערך 40%, או אולי לאחרונה אומרים 50% של הגברים עובדים במקום ללכת לכולל. במשפחות שהגברים לא עובדים, אז יש הרבה עוני. אצל הערבים אנשים כמעט ולא עובדים, 20% של אנשים עובדים רק. יש להם פחות חינוך, ואין לי ספק שיש אפליה נגדם גם, אבל זה מאוד גבוה. אז לא נוכל לטפל בעוני דרך זה שניתן לכל בן אדם מתחת לקו העוני, ניתן קצבה כדי שהוא יוכל להגיע לרמה מעל קו העוני, משום שיש לזה השפעות על התמריצים לעבודה. ואז זה איזון מאוד מאוד מסובך שאנחנו צריכים למצוא כדי לטפל בבעיה הזאת. אבל אני לא אומר שאין בעיות כאן. כאן אנחנו מדברים על 30% של על 70% של האוכלוסייה, ואצלם 10% עניים, זאת בעצם רוב העניים במשק, למרות העובדה ששיעור העוני אצלם נמוך. זה בעיה גדולה, אנחנו צריכים לטפל בזה, אבל מעניין לדעת שלאחרונה שיעור העוני אצל שאר האוכלוסייה היה פחות או יותר יציב. דבר שני, ויש לזה קשר עם רמת העוני, זה הדמוגרפיה של מה שקורה במשק הישראלי. במדינת ישראל. ב-1980,
זאת אומרת לפני בערך 30 שנה ומשהו, 80% של האוכלוסייה היו יהודים לא חרדים. ב-2009 זה היה בערך 70%. אם המגמות הנוכחיות תמשיכו, והם לא ימשיכו, אבל לו הם היו ממשיכים, היינו מגיעים בתוך קצת מעל 50 שנה, המצב שבו 50% של האוכלוסייה יהיו יהודים לא חרדים, 27% יהיו חרדים ו-23% ערבים. זה מצב שלא יקרה. למה? משום ש... או שהחרדים לא יהיו כמו החרדים שאנחנו מכירים היום, והערבים לא יהיו כמו הערבים שאנחנו מכירים היום, משום שהם יצאו לעבוד ויקבלו את החינוך שהם צריכים. אבל לא נוכל להמשיך עם מצב שבו קבוצה גדולה של יותר מרבע אחוז של האוכלוסייה, פחות מחצי מהגברים אצלם לא יעבדו, ושההכנסה שלהם יהיה מאוד מאוד נמוך, והשיעור העוני אצלם יהיה מעל 60%. לא נוכל, באיזה מובן? לא נוכל במובן שלא נוכל, יתר האוכלוסייה שהגיע לרק 50% לא יוכל להרוויח מספיק לתמוך באחרים. אז זה בעיה. זה לא יקרה משום שהחרדים מבינים את המצב, חלק מהם נמצאים בקמפוס שלכם, וזה מגמה מאוד מאוד חיובית, וגם רואים שינויים בקהילה הערבית, אבל זה עניין מאוד מאוד חשוב. עכשיו אני עובר למשהו אחר, זה ההישגים של סטודנט, עכשיו דיברנו על עוני, על דמוגרפיה, עכשיו הישגי ישראלים במבחני פיזה של ה-OECD. ה-OECD, אני לא יודע כמה פעמים, כל שנתיים או כל ארבע שנים, עושה מבחן לגבי ההישגים של תלמידים בבתי ספר, לגבי קריאה, מתמטיקה ומדעים. יש רק 35 מדינות שהן חברות ב-OECD, אבל הם עושים את המבחן הזה בין 64 מדינות. אנחנו מתחת לממוצע בכל תחום, ואנחנו לא במקום מכובד. וזה בעיה. טוב, התמונה הזאת הייתה מאוד ברורה עד לפני כחודשיים או משהו. יש עוד מבחנים בינלאומיים בשם TIMSS ו-PIRLS. אני לא יודע איך אומרים PIRLS. Progress in International Reading Literacy. אז זה קריאה, וזה מתמטיקה, וזה מדעים. במבחנים אלה היינו מעל הממוצע ובמקום יותר מכובד. אנשים לא לגמרי מבינים מה קרה כאן, אבל ברור שעשינו מאמץ במבחנים אלה, והאם הם מטפלים, מתארים משהו שמשמעותי או תוצאה של הרבה לימודים כדי לטפל במבחנים אלה, אנחנו עוד לא יודעים, אבל נראה את זה. אבל זה לפחות מבטיח שאפשר לשפר את המצב. והדבר האחרון שאני רוצה להתייחס אליו כבעיה במשק, זה בירוקרטיה. יש לבנק העולמי משהו שהם קוראים לזה doing business. כל שנה הם עושים סקר על איך זה לעשות ביזנס ב 183 מדינות, אז זה כמעט כל החברים בבנק, כל המדינות החברות בבנק העולמי.
והם מודדים כל מדינה בכל מיני תחומים. ואנחנו מצוינים בכמה. בהגנה על משקיעים במקום 50 מבין 183. יש תחומים שבהם אנחנו גרועים מאוד. ואין אף ישראלי שיהיה מופתע באיזה תחומים אנחנו ממש מפגרים. איפה? רישום נכסים, אישורי בנייה, אכיפת חוזים. זה מפתיע חיבור לחשמל, ויש סיבה לזה. תשלומי מיסים, אנחנו צריכים למלא יותר תפסים מהממוצע וכו'. סך הכל אנחנו במקום 34. זה לא כל כך מצוין, משום שכשאתם רואים את המדינות שהם נמצאים מעלינו, לא תחזרו הביתה שמחים. אגב, אנחנו ירדנו, מה שיותר מדאיג, אני לא לוקח את זה באופן אישי, אבל כשהגעתי זה, אנחנו היינו במקום 26. 8 שנים אחרי עבודתי הגענו ל-34. אז זאת הסיבה שאני החלטתי לצאת. זה לא לגמרי נכון. זה היה צחוק. נא לא לכתוב את זה. אליזה. זה ממש מדאיג. אגב, הסיבה שאנחנו ירדנו זה לא שהמצב אצלנו יותר גרוע. זה שהאחרים השתפרו. ואנחנו פחות יותר, לא, באמת, יש מדינות מעלינו, למשל גיאורגיה, שאתם לא חושבים עליו כמדינה, אבל בשנים האחרונות הם עשו רפורמות מאוד חשובות. התוצאות כאן מדברות על הבירוקרטיה בארץ, והבירוקרטיה בארץ מאוד כבדה, וזה עניין שאנחנו צריכים לטפל בזה. אז בזה אני מסיים. אני רוצה רק להגיד שכשאני רואה את המשק הזה, אני חושב שזה בעצם סיפור הצלחה. אם אתה חושב על המצב של המשק, שזה בין 65, עוד מעט, 64, סליחה, לא, 65 עוד מעט, אם אתם חושבים על זה, חושבים על ההיסטוריה שלנו, חושבים על המצב הביטחוני, חושבים על העלייה שהיה למדינה הזאת, שזה גורם מאוד חיובי, כל עוד שאתה מטפל בזה נכון, ויכול להיות בעיה גדולה כשאתה לא מטפל בזה נכון. סך הכל, למרות כל הבדיחות, כל הסיפורים, טיפלנו בזה נכון. והצלחנו לנהל משק, לבנות משק מודרני, מוצלח, אבל עם הרבה אתגרים, גם בטווח הקצר ביחס למצב התקציב, וגם בטווח היותר ארוך ביחס לחינוך. מערכת הבריאות אצלנו, אגב, בהשוואה בינלאומית טובה מאוד. בדמוגרפיה, בעוני, ובבירוקרטיה, אז יש לנו בעיות. זה לא שהממשלה לא ערה לזה, הם יודעים את זה. זה רק שהבעיות האלה הם לא כל כך קלים לפתור מהר, אבל נעשה את זה, אני בטוח בזה, ונצליח להתמודד עם הבעיות הכלכליות שלנו. תודה רבה.